Hello, everyone. It's customary Erev Yom Kippur for a father to give a Birkat HaBanim to his children. Not all my children are currently here, so I'm posting this. I hope they hear it and appreciate it. Yisimcha Elohim ke'efram lechem nashe, yivarecha na yishmerecha, yirad na panav elecha v'yichuneka, yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. ירצון מלפני אבינו שבשמיים שיהיו בניי החביבים חיים וקיימים, לא נתפסים חס ושלום בעוני. ייתן עיני בלבכם אהבתו ויראתו, ותהיה יראת אדוני על פניכם תמיד שלא תחטאו. יהיה חשקכם בתורה ובמצוות ולעשות רצון אביכם שבשמיים. ויתן לי אלוהים פרנסה ברווח, בהתר ובנחת, מתחת ידו הרחבה, ולא על ידי מתת בשר ודם. שאוכל לזונכם בביתי ולחלחל אתכם ולגדלכם ולהדריכם בדרכים טובים וישרים, ולבלכם לחופה. ואדוני ישפיע עליכם שפע ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם, ויכתוב ויחתום אתכם לחיים טובים וארוכים בתוך כל צדיקים ובתוך כל ישראל, אמן.